ויהיה ישועס ליפתח ולא יפחות, חזיזם רוס יוף אדינוי ואידי לישו בו. ושאפתם מים ססים מני הישו הו, ונוי הישו עולם חודיכו סכו סבו. אדינוי צבוי שמונו כבונו מיירקי סבו. אדינוי צבוי ססרי אדום ביתיח בו. אדינוי ישיו, המלך יעדינו ויועם קורינו. הלימודים בישראל ועודשים חודש עושים ביטור כן, פיללונו, כויסו שאויסו סוף ושם אבינו יקרות שרים עולנון וחתור אבינו אלינו מלך עולם ועירי תרי הגופן אמן ברוך אתה אלינו אלוהינו מלך העולם אלוהינו מלך העולם אלוהינו מלך העולם ברוך אתה אלינו אלוהינו מלך העולם אלוהינו קודש לחוי, נדמר לחוי שם, ונסוהי בעמים ונגוי מה שמראי לשש, ישמי המעפה ברוך אתו אדוי נוי המבדיל בין קודש לחוי אמן Thank you.